איתו. אתה תנחש איפה הוא היה, אני אתן לך $1,000,000. אני נותן לך 10 הרצות. הוא היה בחוץ לארץ. שקל 70. תנחש מתוך 10 אחד. סוריה. מה? סוריה. לא ייתנו לי להיכנס. נו אחד, עוד אחד. לא ייתנו לי להיכנס שם. תימן. תימן. גם לא ייתנו לי. אז מה אני בבקשה, דב. אתה מדבר על ארצות ערב, דבר על ארצות אחרות. ארצות ערב אתה מספר. 3 קילו. מה? קצת לפני, 200 שקל. תרד למטה יותר. 9.70. כמה? 9.70. 9.70? אתה בטוח? אני לא עלה גלתנה. קצת לפני ארצות הברית. האם האזורים? אתה לא יודע איפה זה. האם הסקנדינבי. קר שם? קר שאלה. כמה ענבים? 8.80. רק 10 בבקשה. רק 10 אני נותן לך. למה? מה? לא, רק 10. עשו לך דוח שם. נו, מספיק? לא מספיק? מגיע לך עוד. עוד צריך, אתה כמה אתה מבסוט? אתה גם נתת עודף. אתה רוצה לצלם אותה? עדות? זה פרוגרס. לא, אל תזוז, אני רק רציתי לקנות בננות. לא אתה מצלם אותה. זה פרוגרס. אל תלך. אבל ככה אני מזכיר לך. לא, תבוא לפה, אנחנו מצלמים אותך, לא אותי. אותי והמצלם במחרה? כן. אבל זה טוב. מקדמים על שלא יצלם אותי. מה עם השכן? אתה לא מקבל את השכן גם? 8.60. אהלן.